שלום, קוראים לי מייק, אני בן 22. אני עיוור מלידה, אני לומד בדירות של בית חינוך, ששם יש שיעור כלכלת בית שמלמדים אותנו לבשל, ואני מאוד אוהב לבשל, ויש פעולות שאני מתקשה בהן, כמו ירקות, להעביר אותם מקרש לסיר, ואני שמח שיש כלים חדשים כדי ש... בעתיד אני אוכל לבשל יותר בנוחות.